לפרוש בשיא, פודקאסט על פרק ב' אחרי העבודה הקשה עם הרבה יותר כסף והרבה יותר חופש. נלמד אתכם איך לתכנן את הפרישה בצורה חכמה ולהרוויח בגדול. נספר לכם על אנשים ששינו מסלול חיים כדי לקחת שליטה על השנים היפות ביותר בחייהם. מוכנים לפרוש בשיא? מתחילים. שלום לכולם, וברוכים הבאים לפודקאסט לפרוש בשיא. פודקאסט שנלמד אתכם איך להתכונן לתקופה הכי חשובה בחיים, התקופה שאחרי העבודה, תקופת הפרישה. והיום אנחנו נמצאים פה עם דסי, מנהלת הפרישה בארביטראז' פירמות שותפים. אני שחר שמיים, מנכ"ל ובעלים, וביחד אנחנו מרכזים מעל 50 שנות ניסיון של ליווי פורשים, ניהול כסף פיננסי וניהול סיכונים. דסי, בוקר טוב. בוקר אור, שחר. נעים מאוד. אז אני צריך לחכות לגיל 67 כדי לפרוש. מה בעצם כל הסיפור? שמה אנחנו צריכים פודקאסט על פרישה? בעצם, שחר, כל הנושא הזה של פרישה הוא תהליך. תהליך של פרישה הוא תהליך ארוך. החלק הראשון זה בעצם מיפוי של כל הנכסים של הלקוח. מיפוי של הנכסים זה אומר כל הנכסים של מסלקה, הר ביטוח, כספים בבנק, נדל"ן וכו'. ומעבר לזה יש כל התהליך האישי. הוא עובר בעצם שינוי מלהיות עובד ללהיות פורש. זה שינוי שהוא מאוד מאוד משמעותי. ולכן הנושא הזה הוא תהליך שהוא ארוך. אז אני לא מחכה לגיל 67 ככה ופוגש את הסוכן שלי במקום עבודה וזהו, וסיימתי? בוודאי שלא. ברור שיש אנשים עדיין היום שמגיעים לגיל 67 ואז מתחילים את התהליך של הפרישה. אבל אנחנו ממליצים להתחיל אותו הרבה קודם. הרבה קודם, זה אומר מבחינתי אפילו בגיל 40, להגיע ולהסתכל קדימה ולתכנן את הפרישה. בגיל 40, 50, זה התהליך הרצוי. להתחיל ולהסתכל קדימה איך אתה בעצם פורש בסוף. גיל 40 נשמע לי ממש מוקדם. מה אני יכול להשפיע על הפרישה שלי בגיל 40? איזה ערך זה יכול לעשות לי בכלל? גיל 40, מי שמקשיב לנו מאזינים, בכלל לא חושב על פרישה בגיל 67. כשאתה פוגש לקוח בגיל 40, ואתה מתחיל להסתכל קדימה לפרישה, אתה יכול לתת לו המלצות שהוא יגיע עם הרבה יותר כסף לפרישה. אתה יכול לתת לו המלצות שיעזרו לו כמה שפחות לפגוע בפטור שלו בקצבה. אוקיי? ולכן חשוב להיערך מוקדם. ניתן לך דוגמה, הגיעו אליי זוג בני 42 לאחרונה. באו התעניינו איפה כדאי להשקיע כסף פרטי. בכלל לא חשבו על כל הנושא של נתוני מסלקה והכל. אמרתי להם, בואו נעשה את זה הוליסטי. עברתם פעם על נתוני מסלקה, מתי פעם האחרונה בדקתם? מסתבר שלפני שנתיים הוא עבר מקום עבודה, והוא אמר שהוא עשה בחינה של התיק, קיבל המלצות, והוא רגוע, הוא אפילו ידע להגיד איפה הוא מנהל את הכסף שלו, שזה... מישהו מוכן. כן, שזה מראה משהו, שזה מראה כיוון טוב. אמרתי להם, בסדר, כשאני ישבתי איתכם, אני רוצה לראות הכל. נכון שאתם באים להתייעץ על הכסף הפרטי, אבל בואו נראה מה קורה במסלקות. הוצאתי נתונים של שני בני הזוג, הייתי בהלם. כאילו, האישה ישבה, מעבר לזה שלא היה לה בכלל ביטוח של אובדן כושר עבודה, השכר שלה התחלק בין פנסיה למנהלים, רוב השכר במנהלים. במנהלים לא היה לה כיסוי לאובדן כושר עבודה, שזה בוא נגיד, זה לא משליך על הכסף לפרישה שאנחנו מדברים על זה עכשיו, זה עוד נושא. אבל מבחינת הביטוח מנהלים, היא שילמה שם דמי ניהול, הוא בשיחה דיבר איתי על הפנסיה, עם דמי ניהול מאוד נמוכים שיש לו. הביטוח מנהלים שלה היה עם דמי ניהול של 5 ו-1, עם מקדם גבוה. זה זוג שאמר לך שהוא מסודר. בדיוק, זוג שאמר שהוא מסודר. אם אתה לא נוגע בזה בגיל 40, איך תגיע לפרישה? אז סתם שאלה שעולה הרבה, שאנחנו מטפלים בפורשים ושואלים אותנו תמיד, תגיד שחר, כמה כסף אני צריך שיהיה לי כדי שבפרישה אני אוכל לחיות ברווחה כלכלית? יש איזשהו מספר, איזה פלאג נאמבר כזה שאתה יכול להגיד למאזינים? תראה, בסוף, כשאנחנו יושבים עם לקוח בפגישה, אנחנו בודקים מה רצוי. כמה כסף הוא רוצה שיהיה לו למחיה חודשית, זה מאוד תלוי בהוצאות שיהיו לו אחרי הפרישה. מצב רפואי, עזרה לילדים וכולי. אוקיי. אפשר לנסות. בכל זאת, אם אנחנו רוצים לתת ככה מניסיון שלנו לרוב הציבור, לתת להם איזשהו קנה מידה בראש. אז בעצם השאלה הראשונה שאנחנו שואלים לקוח שמגיע לגיל פרישה, כמה כסף הוא רוצה, צריך בגיל פרישה. זה מאוד תלוי בהוצאות שתהיינה לו. אוקיי? כמה הוא עוזר לילדים, מה המצב הרפואי שלו, כמה הוצאות רפואיות יש לו, וכולי. ובהתאם לזה אנחנו מתחילים לבנות את הקצבה. אם בכל זאת אנחנו רוצים, אבל זה ברור שכמובן מישהו, כל אחד הוא שונה, וכל אחד גר במקום אחר, אבל עדיין לתת איזשהו מספר, מישהו מאזין לנו עכשיו, רוצה לדעת פחות או יותר, תגיד כמה כסף אני צריך מספר,
כדי שיהיה לי מספיק לרווחה כלכלית, כדי לחיות ברמת חיים טובה. תראה, בגדול אנחנו יודעים היום שבערך כל מיליון, כן, תלוי באיזה מוצר אתה מנהל את הכסף, בערך כל מיליון מייצר לך 5,000 שקל קצבה, 2 מיליון, 10,000 שקל, פלוס ביטוח לאומי, אתה מגיע לסדר גודל של 12-13 אלף שקל, שזה בערך השכר הממוצע במשק, זה סביר. זה אתה יכול להתחיל קדימה. זאת אומרת, מאזין שמגיע עם 2 מיליון שקלים, זה יחסית שכר שהוא יחזיק אותו בפנסיה ברמה של 12-13 נטו להמשך חייו. אבל זה נשמע לי סכום מטורף 2 מיליון שקלים. כאילו, אנחנו מכירים קצת עכשיו כל מיני תוכניות, האח הגדול, המרוץ למיליון, זוכים במיליון שקל, זה כאילו להיות מיליונר. דבר על 2 מיליון שקלים, מי באוכלוסייה בכלל יכול להגיע לכאלה סכומים? אז היום, אם אתה מתחיל לחסוך בגיל 21, על שכר לא גבוה, שכר של 8,000 שקל, 9,000 שקל, יש לך סיכוי להגיע לגיל פרישה עם קצבה הרבה יותר גבוהה מזה. זאת אומרת, אם אני היום השתחררתי מהצבא, אני עובד בשכר של 10,000 שקלים, עד גיל 67, אני אגיע ל2 מיליון שקלים חיסכון, כשכיר, עבודה? כן. מדהים. אפילו יותר, ואתה יכול לייצר לך מזה קצבה לכל החיים. עכשיו, גם מי שלומד ולא מתחיל לעבוד בגיל 21, מתחיל לעבוד בגיל 27, 30, גם במידה והוא מנהל את הכסף שלו כמו שצריך, הוא בפירוש יכול להגיע למספרים האלה עד הפרישה. זאת אומרת, היום שכר ממוצע במשק, עושים 13,000 שקלים, זאת אומרת, אם אתה מרוויח שכר ממוצע במשק לאורך השנים, אפילו אם התחלת ב-25, 30, אפילו אם טיפה פחות משכר ממוצע במשק, אבל עבדת רצוף עד גיל 67 כשכיר, הפרישו לך לפנסיה, אתה תגיע לאותם 2 מיליון שקלים שדיברנו לפני רגע, בעצם אתה תעבור את השכר שלך, אתה תגיע לאותו 10-12 אלף שקלים. בפירוש, ובמידה וניהלת את הכסף כמו שצריך, כן? התמדת בהפקדות, לא משכת פיצויים. אחד הדברים באמת שאנחנו נתקלים הרבה, ודיברת על זה קודם, למה להתחיל לדבר על זה בגיל 40, זה שאנחנו פוגשים את הציבור שהוא בין 45 ומטה, ושואלים אותו באיזה מסלול השקעה הקרן פנסיה שלך, ומה כולם יודעים לענות? שהם לא יודעים. ואז שהם בודקים, מסתבר ששמו אותם באיזשהו מסלול השקעות שמדינת ישראל המציאה בשנת 2008, המודל הצ'יליאני, זה תמיד מצחיק אותי, אני אומר לו, באיזה מסלול השקעה אתה? הוא אומר לי, אני במודל הצ'יליאני. אני אומר לו, אתה גר בצ'ילה? מה בדיוק ראית בצ'ילה מעבר לטיול אחרי צבא, שהחלטת להעתיק משם את המודל הכספי לנהל את חייך? והתשובה היא בדרך כלל תמיד אותה תשובה, זה מה שעשו לי בעבודה, זה מה שאמרו לי, לא בדקתי, לא הסתכלתי. זה שמתאים לגיל. כן, ולא מבינים, סתם מניסיון שלך, הטעות הזאת של, לא הסתכלתי בכלל, הדביקו לי את המודל של צ'ילה. אני ישראלי, רגיל לטייל בצ'ילה, החליטו שבצ'ילה יש איזשהו גאונים פיננסיים ב-2008 במדינת ישראל, החליטו להביא לפה את המודל הצ'יליאני. הטעות הזאת היא כמה היא עולה, נגיד, לאותו בחור שדיברנו קודם, מרוויח שכר ממוצע במשק, אפילו טיפה פחות, 10-11 ברוטו, כמה טעות כזאת שהוא במודל הצ'יליאני לאורך השנים, לעומת ניהול, מסלול הרבה יותר אגרסיבי, כמה טעות כזאת יכולה לעלות לו לגיל פרישה. מאוד משמעותי. 100,000 שקלים, מיליון שקלים. 100,000 שקלים. 100,000 שקלים זה מגיע? שים את האחוזים של שוק ההון במסלולים הבינוניים, אם אתה בכלל הולך ומקטין אחוז חשיפה במהלך הדרך, כי אתה במודל הצ'יליאני, לעומת המסלולים שאתה נמצא במניות. שים לאורך זמן, לתקופות ארוכות, ותראה את ההבדלים. אז אמנם אנחנו בפודקאסט של לפרוש בשיא, אבל את בעצם אומרת, אתם צריכים לחשוב על זה, איך שנכנסתם לעולם השכיר, איך שנכנסתם לעולם העבודה. וההמלצה שלנו היא באיזה מסלול להיות, נגיד, אם אתה מתחת גיל 45, איזה מסלול השקעות, לא להתחיל עכשיו S&P וכאלה, אבל ברעיון, מאוד מאוד אגרסיבי, סולידי, כללי. אין שום סיבה לא להיות אגרסיבי מאוד. אגרסיבי מאוד. כן, אתה לא הולך לגוע בכסף. אז אני מאזין. כבר של 20-30 שנה. אז אני מאזין עכשיו, ומאזין לדסי ושחר, ואנחנו אומנם בעלי רישיון של רשות שוק ההון, וכמובן שחייבים ייעוץ פרטני והכל, אבל אם רוצים לתת איזשהו כלל אצבע, אתה מתחת גיל 45, נכנסת למסלול אגרסיבי בפנסיה שלך, 100% מניות, זה ההמלצה שלנו פה בפודקאסט הזה. מתי לחשוב לחזור חזרה? אחרי כמה זמן, לקראת איזה גיל? שוב, השאלה היא, מתי אתה מתכנן לפרוש? מה עוד יש לך מעבר לפנסיה? כמה סיכון אתה מוכן לקחת? זה ממש להתאים את המסלול. מתי אבל פעם ראשונה שיכול לגעת בכסף הזה? מה זה לגעת? מבחינת קצבה? כן, מתי פעם ראשונה שיכול להתחיל למשוך אותו? יכול להתחיל למשוך כבר מגיל 60. אז אפשר להגיד בגדול שבין 45 ל-55, לפחות 10 שנים, אתה עד גיל 55 לפחות, אתה יכול להיות מאוד מאוד אגרסיבי על הכסף, ורק אז להתחיל לרדת. נכון. מי שמאזין לנו... שוב, תלוי. כל מקרה לגופו. יש אחד שבגיל 58 כן מתאים לו מסלול
לא, אבל שם בכלל אצבע, ברור שחייבים ייעוץ פרטני, אבל אנחנו רוצים קצת לתת איזשהו משהו לכלל אצבע, אז כל מי שמאזין לנו מתחת גיל 45 שכיר, רוצו לבדוק את המסלולים שלכם בקרן הפנסיה, שמראש אתם לא יכולים לגעת בה לפני הגיל הראשוני, 60, שנדבר על זה בהמשך הפודקאסט, ותעברו אותו להיות מאוד אגרסיבי. אתם רוצים לחזור חזרה, כמובן ייעוץ והכל, אבל 55 כבר תחזרו חזרה, ומשם תתחילו ייעוץ. מדהים. אז בוא נגיד שעכשיו אני מאזין, ואני כבר קרוב לגיל פרישה, ואני רוצה להיפגש איתך, מנהלת הפרישה. מה אני צריך להכין? איזה חומרים, איזה דברים, כשאני צריך לבוא להיפגש עם מתכנן פרישה, עם יועץ פרישה, עם מה אני צריך להגיע מהבית? הדבר הראשון החשוב ביותר, זה דוח תקופות מעסיקים מביטוח לאומי. אתה פשוט מזמין את זה באתר. אתה מקבל דוח מפורט. כל אזרח פשוט יכול להיכנס? יכול להיכנס לביטוח לאומי ולהזמין דוח תקופות מעסיקים. הדוח מגיע אליו או לאזור האישי או הביתה בדואר. עכשיו, משם, יש לו את כל הדוח של כל התקופות, הוא דואג לארגן תפסה 161 של כל התקופות, זה מאוד מאוד חשוב. כשאתה מגיש... שוב, במונחים פחות מכירים את זה, המאזינים שלנו אולי, תפסה 161, מה זה אומר? מתי אני מקבל את זה? זה מעסיק על סיום עבודה. כל סיום עבודה, המעסיק מוציא טופס 161, זה בעצם ההודעה... כל פעם שעזבתי עבודה או פיטרו אותי כשכיר, אנחנו מדברים בעולמות השכיר כרגע, יש טופס, המספר שלו יחסית מפורסם, כי רוב הציבור, אבל המספר שלו הוא 161, אז כל פעם, זאת אומרת, הוצאתי קודם כל מביטוח לאומי, ראיתי, אני לא זוכר איפה עבדתי, פה בית קפה, פה זה, אז קודם כל ראיתי איפה עבדתי. אני צריך לראות שיש לי את המסמך הזה שדיברת עליו, בסיום כל עבודה. כן, מאוד מאוד חשוב. והוא אמור להיות אצלי? הוא לא אמור להיות, נגיד, בקרן פנסיה שלי? מי שהיה מסודר ושמר, הוא אמור להיות אצלו. יש מעסיקים שכן הקפידו להעביר ליצרנים, לקרנות הפנסיה, לחברות ביטוח. אז אם אתה לא מוצא אצלך, אתה יכול לפנות ליצרנים. ואפשר גם לפנות למס הכנסה. יש מעסיקים שכן דאגו לשלוח למס הכנסה את התפסים האלה. ואת נתקלת היום פורש שהגיע אלייך לפרישה, ויש לו איזה מעסיק שהוא עזב בגיל 48, והוא לא מוצא את ה-161, קורה? פירוש. ואז אנחנו... מה עושים? אז יש מקרים שזה מהווה בעיה, ויש מקרים שלא. לרוב זה בעייתי כשאנחנו מגישים את החומר למס הכנסה, במיוחד אם היו לו הרבה תקופות עבודה, והיו כאן משיכות פיצויים או קבלת מענקים, זה must. אנחנו חייבים את כל הטפסי 161. יש מקרים שאין לנו טופס 161 והוא נדרש, ואז מס הכנסה מבקש לנקות מס מקסימלי. אנחנו לא רוצים להיות שם. זאת אומרת, להיות אופרטיבי מהפודקאסט הזה, כללים למאזינים, להתחיל לתכנן פרישה, איך שנכנסתם לעולם העבודה, וכל מקום שאתם עוזבים, לשמור תפסים, יש לזה השפעה חשובה מאוד לגבי הפרישה. ממש את אומרת מיסוי והכל, לא ניכנס לפרטים, אבל יש לזה השפעה חשובה. אז אמרנו ביטוח לאומי, שזה אין בעיה להוציא חדש, אני לא צריך לשמור כלום, אבל עזיבות עבודה. מה עוד אני צריך כשאני מגיע אלייך? אנחנו צריכים לראות נתוני מסלקה. אתה מאשר לנו... מה זה אומר? תני לנו קצת, מה זה אומר מסלקה? המאזינים ככה לא כולם מהעולמות שלנו שאנחנו מתעסקים, קצת לתת יותר הרחבה. הנתונים של כל מדינת ישראל נמצאים באיזה מחשב איפשהו? כל היצרנים צריכים לדווח למסלקה הפנסיונית בגין כל המוצרים של כלל... זה חברה? המסלקה זה חברה ששם יש את הנתונים של כל הציבור? כן, דרכם מזמינים את הנתונים. כשהלקוח מאשר באמצעות טיפוי כוח, יש לנו אפשרות לקבל את כל הנתונים לגבי הצבירות שלו, ביטוחי מנהלים, קרנות פנסיה, קופות גמל. זאת אומרת, את יכולה כיועצת פרישה להוציא עבור מי שמגיע אלייך, והוא יכול גם להוציא לעצמו אם בא לו? כן, הוא יכול להיכנס לאתר של המסלקה, ולתת הרשאה, ולקבל את הנתונים בקובץ XML. זה עולה לו כסף? כן. גם אני כאזרח יכול להיכנס? בשקלים, הוא יכול להיכנס, לבקש הזמנת נתונים, ולקבל קובץ XML אליו. אני צריך נייר של ביטוח לאומי, העסקה של ביטוח לאומי, לאסוף את ה-161, ואו שאני מביא קובץ דרך אותו אתר מסלקה, או שאני מבקש מהיועץ פרישה, הוא יכול בשמי. מה שחשוב זה להביא את הקובץ כ-XML, ככה אנחנו יכולים לנתח את הכספים. אנחנו מכניסים את זה למערכת שלנו, מנתחים תקופות הפקדה, תגמולים, פיצויים, לפני 2000, אחרי 2000, לכל צבע של כסף יש השלכה, אוקיי? אוקיי. בנוסף, מה עוד אני צריך להביא? זה הדברים הבסיסיים, או שיש עוד דברים שאני צריך להביא? מקורות כספים נוספים, יכול להיות שאתה מנהל כספים בבנק, וזה משמעותי לגבי ההמלצות שלנו. למה זה משמעותי? אני עבדתי כל השנים, חסכתי כסף בפנסיה, דסי, תעזרי לי לקבל את הכסף שלי בפנסיה במקום שעבדתי. מה יש לי בבנק, קיבלתי מההורים, חסכתי עוד 1,000,000 שקלים. למה זה משנה לך בפרישה? זה מאוד משמעותי, א', לגבי מסלול פרישה, שאנחנו נדבר עליו בפרישה.
יש קופות, כן, לא קרנות פנסיה הוותיקות, ולא פנסיה תקציבית, אבל בכל הקרנות פנסיה החדשות, בביטוח המנהלים, יש לך אפשרות לבחור איך אתה רוצה לפרוש, כמה אתה רוצה להבטיח את המוטבים. זה מאוד משנה כמה עוד כספים יש לך. כי אז אני יכול להבטיח לאשתי כסף מהבנק ולא כסף מהפנסיה? בדיוק, ואז אתה תקבל יותר פנסיה. יש לנו כאן גם שאלות של מיסוי בסוף בפנסיה, בן אדם שצבר סכומים גבוהים, לא בטוח שהוא ירצה לממש קצבה מכל הכספים ולשלם מס. רגע, עכשיו את מעלה נקודה חדשה, זאת אומרת, אני מגיע אלייך עם מלא החלטות, קיבלתי החלטות, ואחרי שנה התגרשתי, שיניתי משהו וזה, אני אחזור אלייך ותשני לי את זה, נכון? אחרי שהתחלת לקבל קצבה? לא. once בחרת מסלול קצבה, חתמת עליו, התחלת לקבל קצבה, אין דרך חזור. אתה לא יכול לשנות את המסלול. אנחנו חיים לפחות 84, לא לדבר יותר, אז אם נגעתי, נסעתי, כמו שאמרנו בשחמט בילדים, כאילו, נגעת, עשיתי איתך החלטה ב-67 או אישה 64, מאותו רגע, אם חתמתי והתחלתי, אי אפשר לשנות? אי אפשר לשנות מסלול, הכסף עובר, הוא היה שלך, בפוליסת מנהלים שלך או בקרן הפנסיה, עובר להיות שייך לחברת הביטוח, בחרת מסלול, אין דרך. זאת אומרת, הנקודת משיכה היא חשובה מאוד. מאוד. כי אם עשיתי בה איזושהי שגיאה, או לא עשיתי התאמה לבת הזוג שלי, או לכסף שלי, או לזה, זה נגעת נס, כמו הילדים. מאוד, היה לי לקוח שהגיע בגיל 77. הוא פרש 10 שנים קודם. הוא אומר לי, אני רוצה שתבדקי לי איזה מסלול בחרתי כשישב איתי היועץ פרישה. מסלול הבטחה, אני לא מרגיש לי טוב. מסלול שהוא רוצה לתת לבת הזוג, אם הוא נפטר, כמה נשאר לה. בדיוק. הייתה לו פוליסה ישנה. מסתבר שהמסלול שהוא בחר הוא עם הבטחה ל10 שנים. הוא התחיל בגיל 67. בגיל 77 מבחינתו, זאת אומרת, הגיע לך ב-77, גילה שאם חס וחלילה הוא הולך לעולמו, ולצערי אנחנו הגברים, לרוב, הולכים לעולמנו לפני בת הזוג, אין לה שום... היא נשארת בלי כלום עכשיו. רק עם מקורות שלה, ממנו היא לא תקבל שום דבר. זה לא שיש לה קצבה. זה מדהים, כי רוב הציבור, מה יש לו בראש? אם אני הולך לעולמי כפנסיונר, יש תתקבל 60%. בדיוק. זה יושב לנו מכל מיני מקומות. ותיקות וכו', אבל... אז זה לא היה המצב, וזה לא מה שבחור. זה לא, זה באמת פעם ראשונה שנתקלתי במישהו שביצע את הבחירה, לא הבין מה הוא ביצע, אבל הרגיש שהוא מתחרט אחרי 10 שנים. ולא היה לו מה לעשות עם זה. לא. זה נגעת נסעת. אמרתי לו, תתחיל לחסוך. תתחיל לחסוך את הקצבה. אז מדהים, יש הרבה תפסים, ואני מבין שיש הרבה דברים מקצועיים של מיסוי ושל חשיבה, ואיך אני מגן על בת הזוג שלי. איזה עוד דברים שמגיעים אלייך כיועצת פרישה, עולים בתוך הפגישה, וצריך לחשוב בתוך הפגישה, ביחד עם הפורש או בת הזוג. עוד נושאים נוספים שהם לא רק החומר המקצועי שאני ואת שולטים בו, ומאוד מאוד בשפה של פנסיה ומסלולים וכן הלאה. אז זה בעצם הציר הראשון, זה מה שדיברנו, איך לקחת את הפרישה, כמה קצבה לקחת, מאיפה וכו'. הציר השני זה החלק האישי. נגענו בו בהתחלה, אתה עובר להיות מעובד לפורש. היית בקהילה, היית עם אנשים, היה לך חיים מסודרים, סדר יום, היית קם בבוקר, רץ לעבודה, פוגש חברים, היה לך הוואי, ביום שאחרי, מה אתה עושה? גם על זה את עוברת עם אנשים בתהליך פרישה? ברור, זה מאוד מאוד משמעותי. זה שינוי תודעתי שצריך לעשות. כי באמת יש את המקרים האלה שאתה שומע על השכן שעבד כל החיים, פרש, ופתאום אחרי 2 חלה ונפטר, ואתה אומר, בוא'נה, יש לכולנו את התמונה בראש. כן, יש את התמונה בראש, הגענו כבר לנקודה, נגענו בה, עברנו דרך דסי, עשינו את כל ההחלטות, כמו במונופול, עבור בהצלחה, קבל עוד 200 שקלים כשעברת סיבוב, וזהו, ועכשיו יש לנו תמונה בראש, אנחנו על איזו סירה, דגים בים, חיים את החלום, ומסתבר שיש שם אתגרים, זאת אומרת, מהניסיון שלך, את מלווה פורשים, אני מבין, גם אחרי 67, גם 70, גם 80, אז מה בעצם בטיפול, ממש מה, עושה בסוף את חצי פסיכולוגית בליווי? בסוף זה גם אישי. א', הליווי הוא תמיד מתמשך לאורך זמן, אז נכון שפרשת וקיבלת קצבה וסיימנו את כל הנושא של הכספים, אבל כן, יש פה סוג של ליווי לאורך זמן, אני לא מכירה פורש שביצענו את התהליך והוא הלך הביתה. בהקדמה לפרישה, יש הרבה התעסקות שצריך לחזור אלייך עם מיסוי כל שנה והכל, או ש... אם אתה מקבל קצבה מכמה מקורות, נדרש לעשות תיאום מס, היום כל אחד יכול לעשות את זה דיגיטלי. אבל יש כאלה שכן רוצים אותך שאתה תבוא ותעשה להם, או תעזור להם, או תלווה אותם, או אפילו להגיד לך שהם נדרשים עכשיו לעשות תיאום מס. בסוף יש עוד כספים שהם מנהלים. והליווי המלא הזה,
מהתהליך של הפרישה ועד, אפילו עוד לפני, לאורך זמן הוא מאוד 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 חשוב. כל הנושא האישי, כן חשוב לתכנן ולדעת מה אני הולך לעשות אחרי הפרישה, לפני. זה מאוד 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 חשוב. יש כאלה שאנחנו רואים אותם שהם חוזרים לשוק העבודה. אבל אם הוא חוזר לשוק העבודה, זה לא משנה לך את ההחלטות שהחלטת איתו? אז כן חשוב לדעת מראש, אבל יש מקרים שאתה כן החלטת אחרי שנה, שנתיים שאתה חוזר לשוק העבודה, ואני אומרת, קודם כל ברמה האישית, אם זה מה שטוב לך, תעשה, זה הכי חשוב. אחר כך איך להתנהל... זאת אומרת, זה מדהים, כי אנחנו כל הזמן עובדים במטרה להגיע, שתלו לנו בסרטים של הוליווד, להגיע ל-67 ולכת לדוג בים, ואנחנו מבינים שזה מצ'עמם, כאילו אין בעיה, עשיתי את זה חצי שנה, מצ'עמם, צריך למלא את היומן, ואז את אומרת, את פוגשת אותם, חוזרים אלייך, דסי, אני יודע שאמרתי לך שאני לא אעבוד, אבל צריכים אותי יועץ. יצאתי בהייטק מהפרויקט של החברה במקסיקו, הם מבקשים ממני יועץ, אני רוצה לחזור רגע בחשבונית. את מאשרת לי? זה מאוד מצוי, מאוד. ואת אומרת... במיוחד בייעוץ, אתה יודע, זה... ואת אומרת, לפעמים את בציר האישי אומרת לו תחזור, למרות שבמיסוי, לא לקחנו את זה בחשבון כל כך, אבל יש לך מישהו שיש לך למה לקום בבוקר. כן, ממש. מדהים. הם גם יודעים להגיד את זה. אני לא אכפת לי, העיקר שאני באמת אעשה משהו. טוב, מדהים. אז תודה רבה לך. עד פה פרק המבוא למה זה בכלל פרישה, האם פרישה זה רק בגיל 67, מה אנחנו צריכים לקחת בחשבון, וטיפים של דברים שאנחנו צריכים לקחת בדרך, וניפגש בפודקאסטים הבאים לגבי העמקה והרבה סיפורים והרבה טיפים והרבה עזרה לציבור. להתראות.